מדינת היהודים בפברואר 1896 בהשפעת משפט דרייפוס, ובו הוא הצבע פתרון מודרני לשאלת היהודים. הוא הגדיר את הבעיה והבהיר כי הפתרון היחיד הוא הקמת מדינה ליהודים. הרצל נקרא חוזה מדינת ישראל לפני שהוא חזה את הקמת מדינת ישראל. לדבריו, החלום אינו נבדל כל כך מן המעשה כמו שחשבו רבים. כל מעשה האדם היה קודם לכן חלום ואף יהיה חלום אחר כך. כינס הרצל את הקונגרס הציוני הראשון בבאזל. זו הייתה השפה הראשונה של היהודים מכל התפוצות, והרצל עשה בה את נאום הפתיחה. בקונגרס הציוני הראשון בבאזל הוגדרו מטרות הציונות. הציונות לגבי הרצל הייתה מסכת של עקרונות נוספים מטרה בסיסית של השגת מדינה ליהודים. הוא שאף באמצעותה להקים חברה מודרנית ומתוקנת. ועל כך הרצל אמר, איננו מפלים בין אדם לאדם, איננו שואלים מהי דתו של אדם ובין איזה גזע הוא עליו להיות אדם, ובכך אנו אומרים דת.
הרצל לא היה רק חולם, אלא גם איש מעשה. הוא היה המדינאי הראשון של העם היהודי, שהצליח להפוך את הציונות לגורם פוליטי מוכר בעיני המעצמות. הרצל היה איש יחסי ציבור ממדרגה ראשונה, שיודע לשים את העניין הלאומי היהודי במרכז הבמה הפוליטית הבינלאומית. וגם כאן אמר, רצוננו סוף כל סוף לחיות כאנשים חופשיים באדמה שלנו, למות בבטחה במולדת שלנו. תוכנית בזל שקבעה כי הציונות שואפת ליצור מקלט לעם היהודי בארץ ישראל תוך הבטחת ערבויות בינלאומיות למפעל הציוני בארץ ישראל. בקונגרס זה התקבלה הצעה להקים קרן לאומית לרכישת קרקעות בארץ ישראל עבור היהודים. החלטה זו הייתה הבסיס להקמת הקרן הקיימת בישראל. על החלטה זו אמר הרצל, אילו באתי לסכם את קונגרס באזל באמרה אחת שעליי לבטא בפומבי. הרי הייתה זו בבאזל ייסדתי את מדינת היהודים. לו אמרתי זאת היום בפומבי, הייתה זו בסוף מכל הדברים. אולי בעוד 5 שנים, יכול להיות בעוד 50 שנה, תכירו בה הכל. בנאומו באוניברסיטת ציוני הראשון אמר הרצל, רוצים אנו להעביר אחרי אבן הפינה לבית אשר בבוא היום ישכון בו העם היהודי. המשימה כבדה כל כך שעלינו לדבר עליה אך ורק במילים הפשוטות ביותר. האנטישמים חזרו וסיפרו את תחושת ההשתייכות. חזרנו הביתה כביכול, הציונות היא שיבתנו אל היהדות עוד לפני שיבתנו לארץ היהודים. הרצל הציע בקונגרס הציוני השישי שאוגנדה במזרח אפריקה תשמש מקלט זמני לעם היהודי עד שיהיה אפשר להעביר אותו לארץ ישראל. ההצעה עוררה מחלוקת רבה, והיו שראו בהצעה בגידה בציונות. ההצעה ירדה סופית מהפרק רק בקונגרס הציוני השבעי ב-1907. זכותם ארצה ומדבר בהר הנושא שמו, הר הרצל. מאז ועד היום אנו מגשימים ומוסיפים להגשים את חזונו של הרצל. מדינת ישראל קמה בשנת תש"ח כמדינה יהודית דמוקרטית, ואנו מחויבים לפעול להבטחת קיומה ולמימוש החלום. ואנו שואפים להמשיך ולבסס את המדינה לערכים יהודיים כפי שהפיתחה במגילת העצמאות. הציונות לפי הבנתו של הרצל שואפת לשלמות מוסרית ורוחנית. כלומר, זוהי ציונות נשית השואפת לשלמות ולחברה מתוקנת שתביא לשיפור תנאי החיים של כלל. הרצל אמר, אם תרצו אין זו אגדה, ואילו אם לא תרצו, הרי סיפרתי לכם אגדה ובאגדה יוסיפיות. גם חלום דרך תנאי ממלא את הימים שלנו לעשות על פני האדמה.
חלום ומעשה אינם שונים כל כך כפי שנוטים לחשוב, כי כל מעשה בני האדם וחלום יסודם אלא חלום יסודו. חזונו של הרצל בדבר הקמת המדינה לעם היהודי אכן מומש. מעולם הרצל הזכיר לנו חזון לדורות, שכן החתירה לשלמות מוסרית ורוחנית תהיה אינסופית. מי ייתן ויהיו חזונות דרכו ופועלו של בנימין זאב הרצל מופת לנו במדינת ישראל.